נסיעה לרומניה בלילה גנוב, כי הבחין שזמנו עוזר. הוא עבד לי כבר פעם בתוך איזו חנות צעצועים או משהו כזה, כמו שעולים לו פעם על כבש מטוס, כמו שעוצרים מכונית בחריקה, כמו שלומדים לדעת מה עומד לקרות, כמו לפני המכה. בן אדם במנוסה זו סיבה למסע, חליפה בסגנון הישן, מזירת הקרבות שעתיים תיסע אל זירת אבות אבותיו. נמל תעופה מלא יהודי מתאמצים להיראות אוניברסל. תן לי סיבה לחיות, הוא אומר, הוא מביט בתאריך 87 בסתיו. תכף יתברר שכולם טסים הלילה עד רומניה, ככה הוא אומר ומיד מוסיף, הכל בא מלמעלה. אז למה תוקף אותי פתאום אותו פחד? כן, כמה זמן נשאר לנו יחד? נמל התעופה ליד הדלפק, הוא חש איך ליבו מתופף, קוצר רוח נתקף, סיגריה ביקש למרות שהפסיק לעשן. זכרתי תחנת רכבת ערב חג, אני ילד ליד חיפה, יושב על ספסל, הוא קונה לי כוס לימונד, סתיו 61. לא היה לי ברור לאן כולם נוסעים, איפה בכלל חיפה. הכל החל לזוז, אפילו הרציף, דעתי נטרפה. אז למה תקף אותי פתאום אותו פחד? או אבא, כמה זמן נשאר לנו יחד? הכרזות ברמקול וחשמל באוויר, הכל לא נבין גם אחר כך. ראיתי אותו בימיו הטובים, עבר זמן על שנינו או אבא. ברומניה קבורים הוריו ואפילו סבו, והמים עולים צלולים מהבור. עודני זקוק לליטוף שחר לבוא, סתיו אחד הוא יבוא. לא, הוא לא מעז להביט בי, אם הוא יביט יכאב לו. כך היה תמיד, מתבודד כמו אי, לא, לא באשמתו. אז למה תוקף אותי פתאום אותו פחד? כן, כמה זמן נשאר לנו יחד? אז למה תוקף אותי פתאום אותו פחד?
אישה